אז איך זה עובד? אתם רוצים להזמין חיתוך של עצים מפלטה, אם זה בירץ', שלמי, וריו, יש לכם איזה נישה לבית, מדפים, כל דבר שאתם צריכים והוא סדרתי, או שיש לכם הרבה מלבנים להכין, אז השירות הזה בעצם נוצר בשבילכם. אתם סך הכל ממלאים טבלה, אתם יכולים למלא את הטבלה בגוגל שיטס או באקסל ולשלוח לי אותה למייל, ואם אתם עושים בגוגל שיטס אז לעשות פשוט share ולשים את המייל שלי שאני אראה את זה וזה הכל. בגדול העמודה הראשונה זה רק ה-part number, שזה בעצם מספר החלק, אחר כך זה גובה החלק, אחר כך זה רוחב החלק, הכמות שאתם צריכים מאותה מידה, עובי החומר והסוג. בעיקרון יש פה כמה מחסני עצים, אתם יכולים להזמין ישר אליי את החומר, רק לתאם איתי שיהיה פה מישהו שיקבל את זה. ומה שהתוכנה בעצם עושה, היא לוקחת את המידות האלה שלכם ועושה מזה אופטימיזציה על פלטה. אז אם נגיד זו הייתה הטבלה שלכם, אנחנו יכולים לראות שנוצרו 7 פלטות לחיתוך סך הכל. כל חלק מסומן פה, בדיוק כמו שסימנתם בטבלה. האופטימיזציה נעשית לפי סוג הכרסום שאני הולך לעשות פה, וגודל הפלטה הסטנדרטי במקרה הזה. החלקים האדומים זה החלקים שלכם, והחלקים הירוקים זה בעצם התוכנה מייצרת לי את מה שנשאר. אז אנחנו יכולים לדעת בדיוק. התוכנה ממקסמת, היא עושה מה שנקרא נסטינג, היא ממקסמת את השימוש בפלטה, ככה שאנחנו מבזבזים מעט מאוד חומר, וזה די נוח, כי אם יש לכם עכשיו סדרה של מדפים, או אתם מחפים איזשהו קיר, או כל דבר כזה, אז זה נוצר בדיוק בשבילכם. אתם לא צריכים להגיע כדי לקבל מחיר, אתם שולחים את זה, התוכנה לבד עושה את החישוב של זמן המכונה, ואני נותן לכם מחיר במייל. זהו, זה די פשוט, אחר כך אתם באים לאסוף את זה וזהו. מקווה שזה היה ברור, אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים להשאיר תגובות וגם להתקשר אליי ישירות.